שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-26 בדצמבר 2020 לשני בינואר 2021. זיקוקים. איזה כיף שהשנה הזאת מאחורינו, לא ש-2021 כזאת היא מדהימה, היא מאוד מאבקית. ובעצם הדבר הכי גדול שקורה ב-2021 זה אותו מרובע בין שבתאי לבין אורנוס, אורון בעברית. זה מרובע שחוזר פחות או יותר כל 20 שנה לתקופה של 3 שנים, more or less. וכל סיבוב כזה גדול של שבתאי ואורנוס לוקח בערך 45 שנה. הסיבוב הנוכחי התחיל ב-1988 עד 90-91 ככה, ואנחנו כולנו יודעים מה קרה אז, בעצם גלסנוסט, סוף המלחמה קרה, כיכר טיאנמין ומחיצה של הדמוקרטיה בסין, אסון צ'רנוביל שנתיים לפני שעדיין היה אז מאוד בכותרות, יום שני השחור בבורסות, אל-קאידה נוצרה על ידי בין לדן, ומיכאל גורבצ'וב נבחר לפרמייר של ברית המועצות, הנהיג את הגלסנוסט, את הפתיחות, נפלה חומת ברלין, נוצרו הסכמים להשמדת נשק גרעיני מצד ארצות הברית וברית המועצות, ובסופו של דבר ברית המועצות גם התפרקה שנה לאחר ההתחלה של הסיבוב הזה. ואז ב-1998 היינו בעצם את המרובע הראשון בין שני הכוכבים האלה. אז ראינו את קוסובו וצ'צ'ניה, אם אתם זוכרות וזוכרים, וראינו את 9-11, 11 בספטמבר, ואת המלחמה בטרור מתחילה. ב-2008 ראינו את המולות בין שני הכוכבים האלה, וכמובן אנחנו זוכרים את הנפילה הכלכלית של 2008, אנחנו זוכרים את המחאות החברתיות בכל העולם, את האביב הערבי, את אוקיופל וול סטריט, וכמובן את המחאה החברתית אצלנו, ואת כל מה שיצא מתוכה. ועכשיו אנחנו נמצאים במרובע האחרון שילווה אותנו 2020, 2021, 2022, עד תחילת 2023. ואנחנו חייבים להבין שבזמן הזה, קודם כל מבחינת הקורונה, אני צופה שמאפריל פחות או יותר, מבחינת חיסונים והכל, המחלה תהיה קצת מאחורינו, אבל מבחינה כלכלית, מבחינה שלטונית, מבחינת יציבות מערכתית, החוסר יציבות רק הולכת לגדול. רק הולכת לגדול. הבעיות הכלכליות רק הולכות לגדול. סליחה, אבל אם אתם מצפים לאיזושהי ישועה שם, זה לא, זה דברים משתנים פה ומשתפרים בסופו של דבר, אבל זה לוקח זמן. וכשאנחנו מדברים בעצם על האיכות הזאת של המרובע בין אורנוס לשבתאי שמלווה אותנו לאורך 2021, זה תמיד התקדמות מול יציבות, זה תמיד העתיד מול העבר, החדש מול הישן, החברה האזרחית מול מנגנוני השלטון והחוק, החירויות האישיות מול הסדר הציבורי הרחב, רדיקליזם אל מול שמרנות. וזה תמיד על הצורך המאוד דחוף לעדכן את התנאים האנושיים, את מערכות השלטון, את המערכות הכלכליות, את מערכות החינוך, את זכויות האדם, ואת המקום של האינדיבידואל בתוך המערכות האלה. האחריות האישית גם שיש לכל אחד ואחד מאיתנו בעיצוב של הדברים האלה, בקביעת החוקים. בקיצור, בגלל שהעמות הסיפין של החברה שלנו נעות קדימה, בתקופה הזאת זה מביא חוסר יציבות מבנית, חוסר יציבות תשתיתית ברמה הכי עמוקה, תמיד הביא, זה תמיד מביא לנפילות כלכליות. וזה תמיד מביא גם פריצות דרך טכנולוגיות והמצאות חדשות שמשנות את חוקי המשחק. לצערי זה גם מביא הרבה אסונות ברמות של גרעין, ברמות של מטוסים, חלל, וגם התקפות טרור, רדיקליזציה של דעות. ואנחנו נכנסות לתוך הזמן הזה, ואנחנו נחוש אותו לאורך 2021. וזה יהיה בכל העולם, לא רק אצלנו כמובן.
עכשיו, בואו ככה נדבר, ואנחנו כבר מתחילות להרגיש את המרובע הראשון של השניים שככה הולך ומתעצב בשמיים. וההשפעה הזאת היא כבר רלוונטית לנו. אז לפני שאני עוד ממשיכה, אני רק רוצה להגיד שאני ממשיכה ב-50% הנחה. עד ה-12 לחודש, או ה-17 לחודש אפילו, כי אני יודעת שהרבה מכם על אבטלה, ואתם מקבלים את האבטלה רק אז. ולכן, אם אתם רוצים לקבוע 50% הנחה, קורסים או קריאות איתי, זה ממשיך בדיוק מהסיבה הזאת, ועקב ההצלחה הרבה גם כן שזה יצר עד עכשיו, תנצלו את זה. זה אומר קורסים בחצי מחיר, זה אומר קריאות איתי בחצי מחיר, וזה לא יישאר אחרי ה-17 לחודש. מתחילים קורסים כל הזמן, בזום כמובן. טוב, השבוע, מה יש לנו השבוע בשמיים? מרקורי במשולש לאורנוס ביום שישי, מביא רעיונות חדשים, התפתחויות מהירות, מביא תובנות חדשות, מביא עדכון בכל מה שאנחנו חושבות וחושבים, והוא יכול להביא לגילויים מדעיים, הוא עוזר בדברים האלה. יום אחרי זה, ביום שבת, השמש במרובע לחירון, זאת השפעה של כמה ימים לכאן, כמה ימים לכאן, זה זמן רגיש. וזה זמן גם לגעת בכאב ברגישות. ולרפא את האהבה שלכם. אי אפשר ללכת עם לב שבור וכפוף כל הזמן. דברו על מה שכואב, אבל דברו על זה באהבה. דברו על זה בשביל לתקן, בשביל לשפר, לא בשביל לכעוס ולהלב. גם אם זה קשה, גם אם זה לא קל, אבל תזכרו, רק עדינות ורגישות עובדות פה. אי אפשר להיכנס לקודש הקודשים, למקום מאוד מאוד רגיש של בן אדם אחר וכואב של בן אדם אחר, ולדחוף לשם משהו ולצפות שהוא יבלע את זה. צריך לעשות זה מאוד בעדינות. יום ראשון, יום סבבה. יום סבבה גם לתקשורת, יום סבבה גם לעסקים, יום סבבה להתפתחויות אסטרטגיות. הירח בתאומים, במרובע, במשולש לשבתאי ויופיטר שצמודים בשמיים. דיברנו על הצמידות הגדולה הזאת בשבוע שעבר, מי שרוצה יכולה להסתכל על הוידאו, ויום אחרי זה ביום שני, השמש עומדת במשולש לאורנוס. שוב השפעה של כמה ימים לכאן, כמה ימים לכאן, וכשהשמש עומדת במשולש לאורנוס, זה מגביר עוד פעם את היכולת שלנו להתקדם קדימה בקצב מואץ, לעשות את הקוונטום ליפס האלה, בתוך התודעה שלנו, בתוך העשייה שלנו, בתוך החיים שלנו, להרגיש שאנחנו הולכים אל החדש, שיש ריח של אדמה חדשה באוויר, שההתרגשות חוזרת לחיים שלנו. תהיו גמישות. גמישות זה שם המשחק כרגע. לא האלון, אלא קנה הסוף. להבין שאנחנו לא רואים את התמונה במלואה, ואנחנו רואים אותה כמו שהיא הייתה, לא כמו שהיא מתהווה. ויש דברים הרבה יותר חדשים ונפלאים שלא תיארנו ולא חלמנו ולא דמיינו, שהולכים להתגלות אל פני העיניים שלנו, ואנחנו צריכים לאהוב את מה שיש, כמו שאומר אברהם ליפשיץ החמוד, ולא את מה שאין עדיין. לטפח את מה שיש ולא את מה שאין עדיין, ולשפר את מה שיש ולא את מה שאין עדיין. זה שוב השפעה שהיא מצוינת למדע, היא מצוינת לטכנולוגיה, היא מצוינת למדעים איזוטריים ועידן חדש, והיא לוקחת אותנו אל תוך האנרגיות הדלאיות של העידן החדש. זה יום שני, ה-28 לחודש, שיכול להיות קצת ליטרגי מאחר הצהריים, קצת עייף, קצת מבולבל, לא לחוס על עצמכם אם אתם כאלה, לנוח יותר. יום שלישי גם יום טוב להיות עם אנשים קרובים, במשפחה. טוב, אנחנו נהיה בסגר, איפה אתם תהיו? אבל יש ליום הזה הרבה אנרגיות, אז לעשות איזושהי פעילות עם המשפחה ביום הזה, שמערבת קצת הוצאה של אנרגיות, יכול להיות מצוין, במיוחד בשעות הבוקר. אבל גם ה-30 הוא כזה. ה-30 הוא בכלל יום מפוצץ אנרגיה, כי הוא גם ירח מלא, ואנחנו נרגיש את הבילדאפ האנרגטי עד יום רביעי, ה-30 לחודש. ויש שם ירח מלא ב-8 מעלות סרטן. זה שוב, זה ירח מלא שמדבר על להיות בבית, להיות עם המשפחה, להיות עם המקומות שהכי חשובים לנו, להשתבלל פנימה, לעשות עבודה רגשית בזמנים האלה. והוא שוב, מרובע לחירון. כלומר, חייבים לגעת בכאב, ולגעת בו בכפפות של משי, ובאהבה, ובהוקרה על זה שניתנת לנו האפשרות בכלל לרפא, בכלל לטפל, שאנחנו עוד פה כדי לעשות את זה, שזה לא נגמר לפני. איזה כיף לנו. יום אחרי זה, ביום חמישי, ה-31 לחודש, יש לנו טיסקוור בשמיים, די עצבני, בין הירח, שעומד במרובע למאדים,
ובמולות לפלוטו ולשבתאי שאמרנו שהם צמודים בשמיים, אורנוס גם לא רחוק מאותו מאדים שמה, זה זמן של פיצוצים, זה זמן נפיץ מה שנקרא, זה זמן שהסובלנות שלנו היא דקה, היא מתפקעת תוך שנייה, ואנחנו יכולות להיות אכזריות ודרמטיות וקיצוניות מדי. ולפי דעתי אנחנו נראה קצת מחאות חברתיות יותר שוצפות קוצפות בזמן הזה. שימו לב בחיים האישיים שלכם, לא לאבד שליטה, לא לאבד שליטה, זה זמן קשוח מהבחינה הזאת, זמן שבו נמדד את היכולת של כל אחת ואחד מאיתנו לשמור על קור רוח, לשמור על אורך רוח, לשמור על שלווה. יום שישי, מרקורי כוכב התקשורת עומד במשושה לנפטון, זה מביא המון השראה, זה מביא המון דמיון, זה מביא יכולת לעסוק בדברים אמנותיים ורוחניים וגם לצאת לטבע, וכל התקשורת הופכת להיות יותר רכה בעקבות זה גם כן, ויותר אולי רומנטית ועדינה בעקבות זה ומיטיבה. ויום שבת עצמו, השני לחודש, נראה מצוין מבחינת השמיים, הירח במשולש גם לוונוס גם למאדים, ונוצר שם פורמציה יפה בשמיים. זה זמן מצוין לעשות ככה תקסים של אהבה בין זכר ונקבה, או בין אוהבים או אוהבות, בין החלק הנקבי והזכרי בתוכנו, בין היינג והיינג, ולדאוג ככה לאיזשהו שילוב מחודש, איחוד מחודש שלהם. זה יום עם הרבה אנרגיה כיפית מהבחינה הזאת, הרבה אנרגיה שהיא קצת אפילו מינית ושובבה מהבחינה הזאת. יש לכם אפשרות ליהנות ביום הזה מכל סוג של הנאה עם אנשים, טוב, אנחנו נהיה בסגר, סליחה, לא עם אנשים, אבל עם הקרובים אליכם ביותר. זה לא חייב להיות כמובן אינטימי או מיני, זה יכול להיות חברי, זה יכול להיות לערב אוכל ושתייה או פעילות גופנית. זה יום טוב בשביל הדברים האלה. אז אני שמחה שהקשבתם, שתהיה לנו שנת 2021 מצוינת. אני אוהבת אתכם, ושכולנו נגביר אור, נחיה הרבה ונשגשג. כי אני הפיינר. להתראות.